חנוכה מאחורינו ועונת התיירות של 2024 נראית לא טוב מכל הכיוונים. מגרש באולינג כזה מעורר אסוציאציות. אין ספק, זה הרגשה לא נעימה, מחזיר אותנו קצת אחורה לימי הקורונה, אבל הפעם אנחנו הרבה יותר אופטימיים לגבי קצב החזרה. אנחנו רואים שאנשים צמאים לזה, מחפשים את הטיסות הזולות, את הנופשונים לפסח, ויש אנשים שכבר מכרטיסים לקיץ ולחגים בשנה הבאה, העיקר שיהיה תוכנית לטוס לחול גם אם זה רחוק. נתב"ג התאושש מעט, ממספרים של 10,000 איש ביום בשני הכיוונים, המספר הוכפל. בשדה עוברים בין 18,000 ל-22,000 איש ביום, אבל גם זה רחוק מאוד מלהספיק. איך זה לראות נגיד את נתב"ג ככה, בצד הזה הריק שלו, כשאין פה אנשים? קודם כל אתה מדבר עם מישהי שהייתה פה מלא כמדריכת טיולים, נורא עצוב לראות את זה ככה. הלכנו לנקודת מפגש קבוצות, עברנו ליד והכל ריק, אין פה את הקהל שבדרך כלל אתה רואה, אין פה את המטיילים הרגילים, אין פה את הצעירים, עצוב, עצוב. החל מ-7 באוקטובר עולם התיירות פשוט קרס. הדבר מוביל גם לעליות מחירים תלולות לאלה שכבר כן טסים. 10 חברות פועלות בשדה, מתוכן 3 ישראליות. לארצות הברית למשל תוכלו לטוס רק עם אל על. המחירים כמובן בהתאם. מה שכרגע גורם למצב הזה זה באמת הכרזה לישראל במצב מלחמה. זה באמת מה שנתן את הפוש לכל החברות תעופה, לרוב החברות, באמת לעזוב את הטיסות לארץ. אני מאוד מקווה שעכשיו עם הניצוצות הראשונים של חברות שחוזרות לארץ והמצב שאנחנו באמת גם עדיין טסים, ייתן איזשהו טריגר לחברות להבין שאפשר לפחות לקחת את הניהול סיכונים ולהתחיל להפעיל את טיסות לארץ. הערכות הן שמחירי כרטיסי הטיסה ימשיכו לזנק. אין כמעט תחרות, תחליות של 30% במחירי הכרטיסים כל עוד המצב נשאר כך. מאוד יקר לטוס בתקופה כזאת שאנחנו רואים שיש מעט מאוד חברות תעופה שפעילות בנתב"ג. אין טעם שעובדים ישבו כאן ויחכו לנוסעים שלא מגיעים וחברות תעופה שלא ממריאות. אני בטוח שברגע שהחברות יחזרו והנוסעים יחזרו, גם העובדים יחזרו. זה אינטרס של כולם שהם יחזרו לעבוד וכמה שיותר מהר. העובדים בנתב"ג התבשרו השבוע על קיצוצים. 600 איש יפוטרו בשבועיים הקרובים, עוד 1,000 משרתם תקוצץ. ממצבת כוח אדם של 4,600 עובדים יגיעו לכאן תוך חודש-חודשיים ל-3,000 עובדים, ייתכן שלאחר מכן אפילו פחות. היום בנתב"ג אנחנו עומדים על 10-15% מהתפוסה שאפשר, ולאור זה גם מספר העובדים. בעיה תהיה אחר כך להחזיר את אותם עובדים לכאן, אם וכשיהיה מצב להחזיר אותם. כי נורא קשה להכשיר עובדים כאלה, נורא קשה למצוא עובדים כאלה, אתה לא תופס אותם ברחוב. תגיד, זה לא, אתה יודע, אני מסתכל ככה על המחזה הסוריאליסטי הזה, אנחנו רואים פה איתיחד, לאדם רואים את פליי דובאי. אתה יודע, אני אומר, האמריקאים לא פה, השוויצרים לא פה, הגרמנים לא פה, אף אחד לא פה, דווקא שתי חברות ערביות פה ועובדות, וואלה, כאילו במלוא הכיתוך, זה די מטורף. זה מאוד מטורף, זה מאוד מאוד לא מובן מאליו. המנכ״ל שלנו החליט החלטה אסטרטגית להפעיל את הקו לארץ. לא הייתה שום כוונה להפסיק את הקו כל עוד הטיסה בטיחותית וכל עוד המצב מאפשר. מתי יחזרו החברות הזרות? לופטנזה הודיע שתחזור בתחילת ינואר. רבים בענף מקווים שזה יהיה אולי סוג של game changer. כבר בשבועות הקרובים אנחנו מצפים לראות כאן עוד חברות תעופה. התחרות תתגבר, המחירים ירדו, חברות הלוקוס יצטרפו לחגיגה, ואנחנו נראה כאן טרפת כמו שראינו אחרי קורונה. מה אפשר לעשות כדי שנראה פה יותר חברות, יותר אנשים מגיעים, אולי תיירים אפילו? אני קורא שיהיה ביטחון, קודם כל שהמצב ישתפר, כל עוד לא יהיה. יהיה עוד איזה חברות שיחזרו לה, אם זה יימשך, אבל אנחנו צריכים שגרה, אנחנו צריכים הבטחה, זאת אומרת שאנשים ירגישו ביטחון. עונת החורף השנה עבודה לגמרי. כולם מביטים על פסח ומשתדלים לשמור על אופטימיות. אין ספק שגם אם תירשם בו התאוששות, המספרים עדיין יהיו רחוקים, רחוקים מאוד ממה שהכרנו.